אם הולך לשיעור ללמוד בבוקר, בלילה, צריך לשמוח, להודות לקדוש ברוך הוא בשמחה בטיב לילה, על שזכיתי ללכת לשיעור. לא צריך ללכת לשיעור. זכיתי ללכת לשיעור תורה. יש פה זכר לגבורה, פעמיים בכל יום. תל עצמך היו טרום היו לבקר אותך פעם אחת. די כבוד. נהב לי לאלף אלף אבדורס. יש פה זכר לגבורה, היו אליהם בתורה, אותו הרגע הוא יש פה זכר לגבורה. אדם זכר לזה פעמיים בכל יום. צריך ללמוד, צריך ללכת, צריך להתפלל. מה צריך אתה? יש לו זכות להתפלל. זכות ללמוד תורה, זכות לתת צדוקה. זה זכות, יש זכר לגבירה. כל אדם היה תורה, זה לא בכל תורה, זה בכל דבר. כל מצווה יהודי נעשה מרכוב על הקדוש ברוך הוא. יש זכר לגבירה. אתה על עצמך הקדוש ברוך הוא דופק בדלת, ואתה לא נתן לו להיכנס. נשאר בחוץ. הרבי מגיע, דופק לך בדלת, אתה מתעלם ממנו. הקדוש ברוך הוא רוצה להיכנס ליהודי, לך תלמד פרק משנה, תלמד דף גמרא, תלמד מים בחסידות, תלמד שיחה, תעשה מצווה, תעשה מבצעים, תעשה משהו. אני רוצה להיכנס אליך. אז תעזוב אותי. אני צריך לשמוח, לשמוח בשמחה וטיב לילה, שזוכר לי יש בזיכרון לגמירה. אחד שיש לו יותר זמן, אז יחזיק אותו ריח יותר בבית, לא? זה חשוב. הרב כותב שמי שאין לו שמחה, רואו לפרויה ממני. מגיע לו עונש, לא מגיע לו עונש. אדם יעשה משהו, כן? הבוס מבקש את הפועל שיעשה לו משהו. הוא עושה בשמחה, הוא הבוס מאוד מרוצה. נתן לו בונוס. עושה בכפייה, לא איתן לו. אתה עושה בכפייה, שם המשכורת מה שמגיע לו ולא, אבל איתן לו, איתן לו. איתן לו עונש, איתן לו מכות, איתן לו מכות בגלל שלא עשית זה בשמחה. לא מגיע לי עונש, לא מגיע לי עונש. ההורים מבקשים ילד, תוריד את הזרע. אוף, אני לא רוצה. אבל בסוף הוא מוריד את זה. יקבל מכות? לא. לא מגיע לי עונש. לא מגיע לי שכר, עונש מגיע לי. אבל הרמב"ם פוסק שמגיע לי עונש, רואה לי פור ממני. ואיזה פירון, השם ישמוע, כל התוכח שם. בתוכך של משנה תורה, לא של בחיקוי סל, שום די. צד יחס כלולס, השם משמור. לא. זה מה שהרב מסביר אותו, מסיחה. בגלל שאתה בזוין, אתה מבז את הקדוש ברוך הוא, אם אתה לא שמח, אז הוא אומר שאתה... ומרידה, מרידה במלכס. אתה לא נתן למלך להיכנס, ואם אתה כן מכניס אותה, אבל לא בשמחה בטיב לילה. אתה מחפש, מחכה לרגע שהוא הולך מכאן. זה בזוין, זה מרידה, זה מרידה.